עידן! עידן, פתח עידן! זה פה. עידן! מה איתך, יא גב גבר? וואלה, יא אח, מה איתך? מצוין. בואנה, אחלה שיפוצים עשית מאז הפיצוץ האחרון, אה? בואנה, אחי, היה חייב מאז שהסרטון התפוצץ. אה, איזה קריש! מה איתך, מה אתה לשתות משהו? עשי קולה. כמה זמן להביא קולה? כן, כן, אני מוציא את הקולה. אבל איתן, איתן, עם קרע. קרע. וואו, מה? מה עשית לי? מה עשית? אתה והאפקטים שלך עוד פעם. בואי, מה עשית לי? מה עשית? תפסיק לי. רק אמרתי קרע. גם אתה פה גילן כפה? איזה גבר, אני מת, בוא נקח את הדברים, קח. בוא. סוס, קודם את הטלפון. נו. נוני? תראה את סכומה, אני מפגיע. נורא. קיסר, איפה אתה? הלו, מי זה? מה מי זה? מה מי זה? תפסיק כבר להוריד אפקטים חדשים כבר חושר! תבוא לפה עכשיו, קיסר, או שאני... אתה גז. מי שאהב את הסרטון על אני אש וחלק 2 זה לא חלק 2 כי יש אני אש 2 שגם מגיע לאחלה של צפיות זה ספינוף בדיוק גרסת במאי אני קורא לזה אבל היום הולכים לשחק במשחק שאיך נקרא לזה בחורים נופלים אז חברים היום אנחנו בפול גייז אם אתם מוכנים תנו בלייק פלקו פה למטה תירשמו לערוץ דם למטה בסובסקרייב הרבבתי מלא שפות ובקיצור 15,000 לייקים לסרטון הזה וקיבלתם קיבלתם! אז קיסר, אני אומר כמו בדרגון בול, נתמזג ונתחיל? טוב חברים, אז אנחנו בלובי, אני עם עידן רדי. רדי! זה כמו בפורטנייט. איזה גניבה של אפסים. חסר שיפתח מצנח. כאילו לא להם דברים לעשות. נשבע אפילו, תראה איך אני חושב לך בשנייה, הם יוכלו לעשות מלא מגלשות שכולם נופלים בתוכם. טוב, טוב, הם יקחו לך את זה, אחי, תיצור משחק. קחו אותי לעבוד. מאכלסים את המשחק עכשיו, יש לנו 58 תוך 60. סיסו? או, קבל את השלב. איזון. איזון. 3. 2. 1. שורה שלישית. וואי אחי, אני לא אומר, יש מוצא, אבל יש מוצא ועברתי. איפה אתה? לא, תתאזל! איפה אתה? יו, איזה קפיצה אחי עשיתי סלטה מוגזר! עברת איתי. היידה מסי, איזה בולט. היידה מסי. לא, אני מת. לא, לא, אני חי! אני לא מאמין, אני חי. אוקיי, אוקיי, אני במצב בסדר. הולך לי טוב, הולך לי טוב, הולך לי טוב. אני במצב סבב, אוקיי. גם אני, עברתי. אני באחרון. תאזנו, תאזנו. לא, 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 לא רוצה ליפול. אני לא רוצה, אמא. יאללה, תזנו, הופ, נו, ועברתי, אחי. לא, אחי, הם לא מאזנים את זה בחיים, אחי, הסגול פשוט ישר. קיסר, עברתי. לא, קדימה. דוש.
אוקיי, טוב, אנחנו בסדר, אנחנו טובים במשחק הזה. אנחנו נביא את הגמר היום, נכון? מה זה את הגמר? את הכתר. כתר הביתה. אם אתה משיג, אני מביא לך. כתר יפה? מלכת אנגליה הביאה לי. תודה שהיא בדודה שלי. אז בגללך הביאה לי? מלכה מלכה, אני אש. ואז שרפת לה את הארמון. בדיוק. טוב, אוקיי. טוב, גייט קראש. מה זה אומר? דלתות עולות ויורדות, אתה צריך לעבור דרכן, בטיימינג הנכון. ובסוף, זה הכי קשה, בסוף אתה מתגלש ואתה צריך בדיוק כשמגלשה יורדת ודלת יורדת לעבור. אוי לי, טוב לי. יאללה, מוכן? לא טוב לי. גו, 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 גו. שמאל הולך לרדת, שמאל הולך לרדת. הנה, שמאל ירד. עכשיו האמצע הולך לעלות. ראית? ראית? איי, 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 איי. עברתי, עברתי, עברתי. עכשיו זה הולך להיפתח. עברתי. אוקיי, עברתי גם את זה. אתה לידי. ממש לא. פופ, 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 פופ. לא, זה להיפתח, זה הולך להיפתח. קיסר, קיסר, טיימינג, אח שלי, טיימינג. אוקיי, אוקיי, עברתי, עברתי את זה. עכשיו לחכות, לחכות ולעבור. אוקיי. בזכות מישהו, אחי. עפתי רצח בזכות מישהו. לא! לא! קיסר לעבור, קיסר לעבור. קיסר, עכשיו זה השלב הכי קשה, עכשיו זה השלב הכי קשה. תזמין את זה, תזמין, שמאלה, שמאלה, שמאלה! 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 יש! ומאוד! אמרתי איתך, אחי! אח שלי, יעקב, אתה אח שלי, יעקב, אתה... זה הקרוב. בוא נראה, אנחנו מביאים כתר על הפעם הראשונה. אמן. רגע, גם אם אתה מקבל את הכתר, אני מקבל את הכתר ההוא? כן. אנחנו ביחד. ואנחנו בשלב הבא שנקרא... וואו, לא עשית את זה. מה זה? תקשיב, אנחנו עומדים על פלטפורמה, וכל פעם מהקדימה באים קירות, והם בעצם, המטרה שלהם זה להפיל אותך. אתה צריך ללכת לצדדים איפה שיש חורים בקירות, אתה תבין. זה שלב קל בעיקרון. אני בא אחריך. רק תזה שלא ידחפו אותך. משם אתה מבין אותי. משם, משם. רק לשם תסתכל, רק צד אחד, רק צד אחד, שם, הצד הזה. כן, כן, כן. תסתכל, הולך לבוא קיר, תסתכל בדיוק מאיפה הוא בא. הנה, אתה רואה, הולך לאמצע. זהו, זה השלב. הבנתי. אבל זה לאט לאט נהיה יותר קשה. מה זה, דוחפים זה? זה שלא ידחפו אותך, כן. לצד, הצידה, הצידה. אי אפשר לעבור מתחת לזה, זה רק מהצדדים. אוקיי. אי אפשר לקפוץ מעל זה? לא, ממש לא. הצידה, הצידה, הצידה. יו, יו, יו. קיסר, צד שני! צד שני! רוץ! רוץ, קיסר! וואו! יו! צד שני, צד שני, צד שני, צד שני! וואו, קשה. תהיה מוקד, תהיה מוקד, תהיה מוקד. תהיה מוקד, תהיה מוקד. איזה הצלה הייתה לי. כן, כן, כן. אוי, לא, שמאלה, שמאלה, שמאלה. איי, איי, איי. אוקיי. אמצע, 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 אמצע. וואי, וואי, זה בלגן, איזה בלגן, אני מת. לא, זה כן הצד הזה. אחי, מחלקים כסף חינם, מה זה התור הזה? מה זה השיצוץ הכל הזה? שש, שש, שש. עכשיו צריך לקפוץ, צריך לקפוץ מעל זה. בטיימינג נכון. אוקיי, קפצתי. יפה. לקפוץ, תהיה מוכן. עוד מעט תהיה הרבה קפיצות באותו זמן, וזה הכי קשה, אז תיזהר. אוקיי. הופה. וואי, כמה אנשים זוזו. הופה. עוד 40 שניות. אוקיי. הופה, הופה, הופה. לא! לא! אוקיי, מלא. אוקיי. זה עכשיו הולך להיות קשה. אוקיי. עכשיו הולך להיות ממש קשה, תהיה מוכן. אוקיי. נימה לה, נימה לה, כמעט. לא! תיזהר, תיזהר, תיזהר. קייס, רוץ! קייס, רוץ! עברתי. רוץ, רוץ, רוץ. עברתי גם את זה. וואי, וואי, מסוכן, אחי. הולך להיות עכשיו ממש קשה, תהיה מוכן. עברתי? עברתי גם. תיזהר, תיזהר, תיזהר. עכשיו תסתכל, ימינה. כן, כן, כן. עכשיו בטח שמאלה. הנה, שמאלה, שמאלה, שמאלה. וואי, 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 איזה בלגן, אני מת. וואי, איזה בלגן, אחי, איזה בלגן. איי, איי, דוחפים אותי, איי. שמאלה, שמאלה, שמאלה. וואי, איזה בלגן, אחי. לא, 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 זה היה באמת קשה, זה היה קשה. מה? טוב, חדש, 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 הכל טוב, אנחנו לא מוותרים. יאללה, רדי זריז. חם לי פה רצח, אחי. אני מוריד את זה. למה הבאנו את זה? אתה חזור לי משהו ככה. בוא נחליף. אודוש, אודוש. אופה, דורדש, אחי. אני הולך לפתוח את הדלת. קבל, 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 קבל. יש, פתחתי, נשבע. טוב אתה. מי פותח? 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 יום אני האחרון אחי, אני בין האחרונים, נשבע. אוקיי, עברתי גם את זה. לא! אוקיי. אחי, נשבע אני בין האחרונים. וואי, נראה לי אני מפסיד את זה. הם לא יודעים לעבור! אחי, הם לא יודעים לעבור! גם אתה בין האחרונים. חולר עוד אחי, מה זה? אתה חייב להידחף, אתה חייב להידחף. אני מנסה. כבר בסוף, כבר בסוף אחי. אני איתך. כבר בסוף, כבר בסוף, כבר בסוף. זוז! אני עובר. קייס ערוץ, קייס ערוץ, קייס ערוץ, קייס ערוץ, קייס ערוץ, בבקשה, אני עברתי! בבקשה, לא! וואו! לא! אה! כל הזמן עובר, תעבור גם! חדש, חדש, לא קרה כלום, אנחנו פה, אנחנו כאן, אנחנו לוקחים את הכתר. יש לי, עכשיו, עכשיו זה המשחק שלנו, אחי. אחי, עכשיו זה המשחק שלנו, נרגשתי את זה. נרגשת בוייב, בוא? עכשיו, יש לי את זה. אני ואתה.
אתה, אבל רגע, רגע, משהו משדר לי שאיכשהו עזרת לי. זה יהיה בזכותי, אני לא יודע למה. יאללה. משהו יהיה בזכותי. יאללה. גייט קראש, אחי. דלתות עולות ויורדות, טיימינג נכון. תמיד תבדוק את הטיימינג, מתי נסגרות, מתי מעולות, מתי יורדות, והסוף הכי חשוב, הסוף תמיד כשאתה מתחיל לרדת, שהשאר יהיה למעלה, כי אז הוא יורד, הבנת? אוקיי. עכשיו בדרך כלל השמאלית פתוחה, אבל אתה שם אז באמצע. אתה תצטרך ללכת לאמצע נראה לי. בוא נראה. לא, ימינה, תצטרך ימינה, תצטרך ימינה. לימינה, ועברת את הימינה, ואני הולך דווקא לאמצע עכשיו, משהו טובה. וואי, חסמו אותי, אני לא מאמין. ואני ב... וואו, לידור של שקימה. עכשיו, פוט, פוט, פוט. איי, איי, עברתי, עברתי. לא, לא, לא. קייסר, קייסר לעבור. איזה טעות, אוקיי. קייסר לעבור. אוקיי, אני פה קרוב, אני איתך, ו... אני עברתי, אני במגלשה. וואו, איזה טעות. אני מחכה לטיימינג טוב במגלשה, אני מחכה לטיימינג טוב, ועכשיו. עברתי. אני גם, אני מזה. אה, אריה, אני איתך. אחי, לחיצת יד פה צריך, זה רגע. אה, שמעת את האמצע? זה עכשיו, זה זה. זה זה? זה זה. זה כל הסתם הראשון. זה כתר, אחי. זה אכפת לי, לא מעניין. מה שהוא אומר לי, אני משדר פה כתר בראש לי, אני משודר. אני אגיד לך מה, אני ממש טוב בשלב האקסגון של הכברת. הוא אומר לי מלא. זה אחד מהגמרים שאני ממש טוב בהם. אוקיי. אז תקווה שזה מה שיש, ושנגיע לשם. אקסגון, תזכרו. לא, זה יפה, למה? כי מה זה כברת? רואה כזאת של משושה. איך אומרים משושה? הקסגון. עכשיו, הם לא קוראים אקסגון, הם קוראים הקסא. גון. שיעור אנגלית מדינדינדגים. בואנה, לימדת אותנו רוסית עם האקר רוסי שפרץ כאן. נכון. לימדת אותנו עכשיו אנגלית. נכון. מה השפה הבאה שלך? צרפתית, ג'מאפל עידן, כמון טויטאפל. ג'מאפל בן, קומסי קומסה. או, קומסי. קומסה, קומסי, קומסי, קומסה. טוב, התחיל, התחיל, התחיל. יאללה, אנחנו... אם עוברים את זה 20-30, אני בין הראשונים שעוד עושים את זה נכון, גבר. לא, לא. אני מלא, תקיפות, אני מת. קום, קום, קום. יאללה, ספייקי, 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 לא, דחפו אותי, יואו. אני יכול לעבור את זה, אני יכול לעבור את זה? וואי, דחפו אותי, אני לא מאמין. יש, עברתי את הראשון? כי פשוט דחפו אותי. נפלת בראשון? לא. כן, כן, נפלתי בראשון. אוי, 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 אוי. פשוט דחפו אותי, אחי. אני מחכה פה, רגע. זה לא עברתי. לא, לא, דחפיתי, דחפיתי רצח. איי, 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 איי. וואי, מה, אחי, זה הביא אותי לצד שני. אני חוזר אחורה, אני לא אעבור ככה. זה הביא אותי לצד שני. אני גם חוזר אחורה. אתה פה, אתה לא לידי. עשיתי מהלך חכם, אחי, הלכתי מסביב! הלכתי מסביב, אחי, אני ישב בצד ימין! הנה, אבל זה עבד לכם, יאללה. לא, לא, קום, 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 גבר, קום. מה? לא, זה לא קופצי! לא! יש, עברתי. אני עברתי. קסע, אתה חייב לעבור. לא, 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 בבקשה. קסע, אתה חייב, אחי, תקט, רק אל תיפול עוד פעם, אל תיפול עוד פעם ותצליח. לא, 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 לא. לא, באמצע, למה באמצע? למה באמצע? זה מטומטם לי, מה חשבתי? תרימו את זה, תרימו את זה, לא, תרימו את זה, נו, תרימו את זה, תרימו את זה בגובה. יואו, אני מאמין שהוא עבר, זה גבר. יש, עברתי. יש, יש, יש. לא, אין סיכוי שאני עובר, אחי, אני רחוק מזה. לא, נפלתי. נו! יאללה, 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 יאללה. לא! לא, זוזו! יש, עברתי. איזה מטומטמים, אחי, באמת מטומטמים. יש, עברתי, יש, יש, יש. יש, התחלתי. אני עובר נראה לי, אני עובר. אוקיי, אוקיי. קיסר, יאללה, אתה מאחוריי, אני רואה אותך. אוקיי, אה, אתה פה ממש. זול! שופר ניגול, צ'יקן ליטל. אוקיי, אני ממש איתך, אחי. יש, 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 אני עובר, אני עובר, אני עובר. אני ממש איתך. אני עברתי, אני עברתי. אחי, אני ממש פה איתך! אה, אתה פה? הלאה, אח שלי! היידה! בוא נלכות טנגו, בוא. היידה! בוא, תקול איתי, תקול איתי. איך לא בא לך? לא, לא, פוסטי, פוסטי, תקול איתי טנגו. פוסטי, פוסטי. תבוא לפה. פוסטי! לא, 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 לא. בוא, נרגש, אחי, תראה איזה סלואו. פרה, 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 פרה. איזה סלואו, אחי. טוב, בוא נעשה להם שלום. שלום! אהלן! תרנגולת, שלום! טוב, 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 בוא, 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 בוא! די, בסיכונים יותר כאן. אוקיי, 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 אנחנו חביב. אתה מרגיש את זה? אני אומר לך, זה עכשיו הקטר. זה עכשיו... יש לי הרגשה שאתה הולך לחבוש משהו סוף הראונד הזה. רגע, זה לא... עוד שלב. אה, יש עוד... אפילו עוד שניים, אחי. מה, מה? תן את הקטר, תן את הקטר. אחי, זה קשה. המשחק יודע שאני אקח את הקטר עכשיו. בסדר, נשארו 32, אחי, הכל טוב. למה? יאללה, מה ע ותיזהר שלא ידחפו אותך, תמיד תהיה באמצע, סבבה? באמצע של הריבוע. אוקיי, אתה תפוח, אני הבננה. תפוח, בננה. אתה תפוח, אני בננה. אני תפוח. ו... תפוח. אלא, אלא, אלא. אני בא, אני בא. אוי, תיזהר, תפחו אותך, אחי. תתפוס אנשים, תתפוס אנשים, תתפוס אנשים. תתפוס אותם, תחזיק אותם, תיזהר, הם מושים. הנה מישהו נפל. באמת? כן. יאללה, אוקיי. אני על תפוז,
ובננה, על מה אתה? בננה וענבים. רגע, לא, אז אל תהיה על בננה, אני על בננה. לא טוב, אז הנה, תפוח וענבים. סגור, אז אני על תפוז ובננה, סבבה? תפוח וענבים. תפוז ובננה. לא, הוא דוחף כיחי. תפוז ובננה, תפוז ובננה. תפוז, עליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי, וואו, איזה מזל, אחי. פה, יש לנו. זהו. אני לא הלכתי אליך בכלל. זהו. הלכתי למישהו אחר. יש לך מזל. בוא נראה כמה נפלו, בטח כלום. אף אחד! מה? טוב, אנחנו ב... סליים... וואי, אחי, בהצלחה. מה, לא טוב? אח שלי, זה קשה ממש. קשה, אתה תצליח. אני אצליח, אתה לא. סלמתק. זה הר, זה גם, מסלול מכשולים, אבל זה הר. ובאמת, תקשיב, אתה לא מתחרה באף אחד. יש סליים שעולה מהרצפה, כמו זון של פורטנייט, ואתה צריך שלא ייגע בך. פשוט תעשה את זה כמה שיותר מהר. אבל תבין את השלב, השלב לא עולה ביורים. תבין את השלב, זה לא שלב פשוט. אוקיי. וואי, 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 זה דחיפות, אני מת. וואי, וואי, זה דחיפות. אני עברתי, גם אתה, פן. עכשיו תצמד ימינה, תצמד פשוט ימינה, תצמד ימינה, תצמד ימינה. ימינה אין כדורים. כן, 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 כן. עכשיו לך, תעלה, תעלה, תעלה. עכשיו פה אתה צריך טיימינג טוב. איך אני אמור לעלות? מה, נכנסתי לתוך משהו? אני עברתי את זה. עברתי את זה. יש. פופ, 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 זהירות, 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 זהירות. איי, איי, איי. יש לי, יש לי, יש לי, יש לי. תיזהר, הסליים עולה, תיזהר. אני כבר עברתי שתי שלבים. נו מה, אי אפשר לה... איך, אחי... עברתי, זהו, אני מנצח. אני מפסיד רצח. כן, כן, זה שלב באמת קשה, זה שלב באמת קשה. חברים, קבלו קיצור דרך מבית אין דה גיים למי שרוצה ללמוד לשחק. עושים ככה... הפסדתי. קבל קיצור דרך. אבל אתה על הסליים, אחי. לא, לא, זה לא נחשב. הסליים עוד למטה. לא, בואי, רגע, רגע. עברתי. אתה ראשון כאילו? זה לא נחשב סליים. זה חלק מהמדרון. הסליים למטה, אתה לא רואה אותו הרדרד שם? כן, כן, כן. טוב, עידן נשאר, יש לי תחושה מאוד מאוד טובה לגביך, אני מאמר עליך, 655. לא עוברים 20 באמת, יתחילו להיפסל עכשיו אנשים. וואי, וואי, נראה לי גמר, אחי. כן? וואי, נראה לי שכן. נראה לי שכן, 12. זה או כדורגל או גמר בוודאות. תמיד שלב לפני הגמר. מה זה כדורגל? מכיר רוקט ליג? נו. זה. בוא נראה, בוא נראה. גמר. וואי, וואי, זה גמר. אח שלי, מקרי הביתים, אח שלי, תביא ביצה. וואי, צריך לבוא עוד פוטנט. טוב, שקט, שקט, שקט. אוקיי. ועידן. ועידן, רואה את הקטע. אתה הוא היה פה. וואי. טוב, שקט. כאן, נלחוץ כאן, עידן, נלחוץ כאן. אוקיי, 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 אוקיי. אוקיי, עכשיו זה ריכוז של הפירות, לראות מאיפה באים הפירות. איפה בא הפרי, איפה בא הפרי. הנה הוא בא, הנה הוא בא. יופי, יופי. יופי, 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 זהירות, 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 יופי, אני טוב בינתיים, אני טוב, אני מעולה, אני מעולה, זהירות, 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 מעולה, מעולה, מעולה אחי, מעולה, מעולה, אני על העידן, וואי, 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 לא, עידן, לא, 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 מה אתה, לא, לא, טוב חברים, היינו קרובים מאוד לגמר. אנחנו מבטיחים לחזור עם גמר ועם כתר. אם יש פה 15,000 לייקים. רק עם 15,000 לייקים אתם מקבלים גרון של כתר יציג. בגלל שאני אוהב אותך. תעצום עיניים. בן קיסר. לא נכון. אני מכתיר אותך למלך הפולגי. או, אחי. טוב חברים, אז לא ראוי לי לקבל כתר, אבל קיבלתי כתר. וגם לפטופ, כמו שראיתם בתחילת הסרטון. תחזיר לי את זה בבקשה. לא יקרה. תודה רבה לכם שצפיתם, אוהבים אתכם מדי. אם עדיין לא לחצתם על הסאב של אינדי גיים, יש לכם קישור כאן למטה. מזכיר לכם ערוץ מספר 1 ביוטיוב של ישראל. אם אתם רוסים אל תדברו איתו יותר. לא, אל תעשו לי סתם. לא, לא, סתם, יש עושים חמודים. זה היה הסרטון שלנו להיום. אל תשכחו אף פעם לחייך, אל תשכחו אף פעם ללחוץ על הלייק, אל תשכחו אף פעם ללחוץ על הסאב ועל הפעמון כאן למטה. אם עדיין לא נרשמתם, אז תלחצו כאן למטה על הלייק ועל הפעמון. כרגע הנתונים באנליטיקס זה 82% מהצופים לא לחצו על הסאב. כן, זה המון, אחי. אבל הייתי 89 לפני חודש, אז הכל טוב. אוהבים אתכם מדי, תמיד, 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 תאכלו רק חתולים, אל תאכלו כלבים, ויאללה, בואו.